מי האויב? אנחנו, יש לנו תמיד אויב שמנסה להשמיד אותנו. אבל אני שואל אותך מי הוא? איפה? עכשיו, באז, אני האויב. שאלתי אותך שאלה פשוטה, מי האויב? אני אפרט. המנהרה או החמאס? מי האויב? המנהרה. המנהרה היא האויב. ברור. כן, זה קטע מתוכנית הבוקר של אברי גלעד והילה קורח, שם ישבו שכם אל שכם, משה פייגלין, חבר הכנסת לשעבר, ועכשיו בראש מפלגת זהות, וטעל במילואים גיורא ענבר, שהוא היה לוחם והיה בשלדג, ויש לו עבר קרבי עשיר מאוד, ובמסגרת התפלפלות פייגלינית, שאל אותו פייגלין, מי האויב? וענבר קצת התמחמך עד שהוא אמר שהמנהרות הם אבל לא חמאס. אבל היה ברור מה קרה פה. יושב פה פייגלין שהוא עובר פה אחריהם, יחד עם גיורא ענבר, שהוא תת-אלוף, אצי כזה וחמוד שזה. והוא שאל אותו מין שאלה שהתשובה היא אובייס, החמאס. אני בטוח שככה זה היה. ואז הוא חשב לעצמו, פייגלין שואל אותי משהו כמו במבחן אמריקאי של המסיח. אני חייב להיות נכון. מה, גיורא ענבר לא יודע שהחמאס עושה את המנהרות הוא האויב? אז עכשיו כולם פה יגידו, צה"ל לא יודע מי זה האויב. בסך הכל נפל בתוכנית בוקר חצי שעה אחרי שנהג מונית הביא שהוא לא ישן בלילה. כן, איתמר, תעשה מזה עכשיו, צהל לא יודע לנצח. די להתכחש לזה, צהל שכח מי האויב, רבים ממפקדי צהל, אין מה לעשות, אתה שומע את דובר צהל, אתה שומע את דובר צהל, חברים, אתה שומע את דובר צהל, שמתחיל להתגונן, לא, לא עשינו את זה בכוונה, בבקשה מכם אנשי החמאס, לא הפצצנו אתכם בכוונה, בצהל יש כאלה שמתבלבלים ולא מבינים מה. דרך אגב, האויב הוא לא החמאס. כן. והוא השמאל. אני ממש הייתי רוצה, ככה אנגז'ה אתה ואני, לרקוד כאן על הגב של גיורא ענבר. אבל ממש לא. פחות מדקה לפני מה שהראינו, הוא נשאל את השאלה מי האויב, והוא אמר את המשפט חמאס הוא האויב. אני לא... הוא ידע להשיב. אז אחד אחד. אתה מבין שאתה לא מדבר על הבן שלי רפאל בן החמש ואתה שואל אותו מי האויב והוא יענה לך המנהרה. אתה מבין את זה? איתמר, אני לא יכולה להשתתף איתך בחגיגה, זה סתם הוא נפל בלשונו, משם תבוא ישועה. אני יושב בדעתי ותמיד מסתכל מזוויות חדשניות. א', אני חייב להגיד שכולכם טועים, כי זה בכלל היה הג'יהאד האיסלאמי. ולא חמאס, אל תיקחו לג'יהאד הקרדיט על הדבר הזה. גם נכון, צודק. והדבר שאני חושב שהיה כאן, איזשהו רגע זה שטויות, כן? כל המי אוהב הזה. הוא אמר, חמאס. אבל היה כאן משהו לדעתי מעניין בהקשר של רצח רבין. מי שזוכר את פייגלין, בתקופת רצח רבין הוא באמת היה האויב הציבור מספר אחת, לפחות על פי התקשורת. ואיכשהו, 22 שנה אחרי, הוא מוצא את עצמו באולפן טלוויזיה, תוכנית בוקר עם תת-אלוף, את יודעת, מהם האליטה האשכנזית, ועושה לו את הדבר הזה, אני חושב שזה יפה דווקא. אני אוהב את המחלוקות, וזה, זה נחמד. כן? כן. אוקיי, טוב, בסדר. הוא יתאים את הכיפה לעניבה, תסתכלי. אני חשה שאגב כל הסצנה הזאת זה מסוג הדברים שבהחלט יכולים לקרות בתוכניות טלוויזיה. כן, בקטנה. בטח בתוכניות בוקר, ואני ממליצה לחבריי, כאילו הימנים הוותיקים והנחרצים וזה, לא מכל דבר צריך לעשות גפילטה פיש עם הכלובה למעלה ולשפוך על זה סירופ. ולשתות על בית קפה לפני שעות.